חרמות קדושים. וידבר אדוני אל משה, חרמות שני בני אהרון בקרבתם בפני אדוני וימותו. נפתח בפירוש נפלא שאומר המהר"ש קלוגר, רבי שלמה קלוגר, שהיה סופר גדול, הוא חיבר עשרות ספרים. למה התורה אומרת החרמות שני בני אהרון? מה לא היה מספיק אם יאמר החרמות בני אהרון? מי לא יודע שבני אהרון, נכון, מי נפטר? מי כתוב שנפטר? נדב ואביהו. אז גם אם התורה לא הייתה אומרת החרמות שני בני אהרון, אז אני יודע שבני אהרון שניים נפטרו, כמו שמובא בפרשת שמיני. והשניים האחרים לא נפטרו. מה קרה? מי נפטר בקרבתם לפני השם? מי נפטר בקרבתם לפני השם? השניים האחרים יכול להיות שנפטרו, גם אם נאמר, כמו שברוך אומר, שנפטרו בסיטואציה אחרת, אבל לא נפטרו בקרבתם לפני השם. וכאן, וידבר השם אל משה, חרמות בני אהרון בקרבתם לפני השם, וימותו. מי נפטר בקרבתם לפני השם וימותו? נדב ואביהו שניים. למה התורה צריכה להגיד לי, החרמות שני בני אהרון, שני בני אהרון, למה השניים? אז הוא אומר פירוש נפלא. רש"י בפרשת שמיני מביא, ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובה יקדש, ועל פני כל העם יכבד, וידום אהרון. אומר רש"י, הוא אשר דיבר השם, היכן דיבר, ונועדתי שמה לבני ישראל, ונקדש בכבודי. אל תקרא בכבודי, אלא במכובדי. אמר לו משה לאהרון, אהרון אחי, יודע הייתי שהתקדש הבית במיודעיו של מקום, והייתי סבור, או בי או בך. עכשיו, רואה אני שהם גדולים ממני וממך. זאת אומרת, משה אומר לאהרון, תראה, אני חשבתי שהקידוש השם הגדול, שאחד מהצדיקים ייפטר ביום שהקדוש ברוך הוא ישרה את השכינה שלו פה על המשכן, זה יהיה או בי או בך. עכשיו אני רואה שזה לא בי ולא בך. זה בן אדם ואביהו. הם גדולים ממני וממך. ככה משה אמר לאהרון. כאן, בתחילת הפרשה, אז מיד משה אומר לאהרון, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. זה כאילו אזהרה. משה, וידבר השם אל משה, החרמות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. תראה מה קרה לשני בני אהרון שהם התקרבו לפני השם וימותו. אז לכן, משה אומר לאהרון, הקדוש ברוך הוא אומר, תגיד לאהרון, אל יבוא בכל עת אל הקודש. אז יוצא עכשיו, בשביל לעשות את הקידוש השם הגדול, שמישהו צדיק ייפטר ביום שהקדוש ברוך הוא ישרה את השכינה, זה לא צריך ששני בני אהרון ייפטרו. כמו שמשה אמר, סבור הייתי שיתקדש הבית או בי או בך, אז לא צריך ששניהם ייפטרו. למה שניהם נפטרו? אז אם היה הפסוק אומר, וידבר השם אל משה החרמות בני אהרון, שבני אהרון נפטרו, אז לא הייתי יודע שהסיבה שהם נפטרו זה בגלל שהם קרבתם לפני השם. הייתי אומר שהסיבה שהם נפטרו זה בגלל ונקדש בכבודי, שהקדוש ברוך הוא רוצה להתקדש בכבודו. אבל בא הפסוק ואומר, החרמות שני בני אהרון, יש פה שניים שנפטרו. אם זה שניים שהם נפטרו, אז למה, מה, והסיבה היא רק בגלל ונקדש בכבודי, אז למה שניים? מספיק אחד. על כורחך שזה בגלל שהם התקרבו לפני השם, ולכן אתה תדבר לאהרון שאל יבוא בכל עת אל הקודש. כן, צריך להיזהר לא לבוא בכל עת אל הקודש. פשט נפלא שאומר המהר"ש קלוגר, אנחנו נמשיך כי הזמן שלנו מצומצם. ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת. זה פלא פלאות. דבר אל אהרון אחיך. לא בכל מקום יש את הפתגם הזה, את המשפט הזה שהקדוש ברוך הוא אומר, הנה אהרון אחיך הלוי, שם בפרשת שמות נאמר, אהרון אחיך. אהרון אחיך זה כאילו מלשון הוא מעורר אותו על האחווה, אהרון אוהב אותך. גם כאן, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך. ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אהרון היה צריך להיכנס לפני ולפנים. עכשיו בואו נתאר לעצמנו שאהרון נכנס לפני ולפנים, ומה היה עובר לו בשעה שהוא נכנס, והוא היה חושב, הנה זה המקום ששני הילדים היקירים שלו, שני הבנים, נדב ואביהו, שהיו גדולים ממנו וממשה, שניהם נפטרו. שניהם? עשה. ברגש, אז בן אדם צריך לעבוד על עצמו הרבה. אתה נכנס עכשיו למקום ששם שני הבנים נפטרו, אז ייפול לו איזה עצבות בלב, ובמילא אם ייפול לו עצבות הוא לא יכול לעבוד. עוז וחדווה במקומו. ויאמר השם אל משה,
דבר אל אהרון אחיך ואל לבוא בכל עת אל הקודש. חשבתי בדרך רמז, כתוב, בקהלת יש כפחת עיתים. יש י' עיתים לטובה וי' עיתים לרעה. יש עת לבכות, עת לשחוק, עת צפוד, עת ריקוד, עת לבנות, עת להרוס, עת למטוע, עת לעקור. י' עיתים לטובה, 14 עיתים לרעה. אולי בשביל זה גם כן נקרא ידיד. חבר של בן אדם קוראים לו ידיד. ידיד זה מי שהוא עומד לצידו גם בי' הטובים, גם בי' הרעים. לא רק ב... ולמה נקרא ידיד? לא רק בזה. עכשיו, יד ביד, כן. עכשיו, לא רק ב... אולי אנחנו אומרים בתפילה גם שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על ניסיך ונפלאותיך שבכל עת. בן אדם מודה לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות שהוא עושה לו כל הזמן. כל מצב. כל מצב. מה זה בכל עת? בכל עת שבא לבן אדם, יש הרי 28 עיתים. אז אתה תודה לקדוש ברוך הוא ולא רק להודות, תדע לך שהקדוש ברוך הוא עושה לך ניסים ונפלאות גם במה שבן אדם חושב שזה לרעתו. זה העת הכי רעה שיש לבן אדם חלילה. עת צפוד, עת שהוא בוכה או משהו כזה. תדע לך, גם בניסים, בעיתים האלו, על ניסיך ונפלאותיך שבכל עת. בא הקדוש ברוך הוא, אומר למשה, דבר אל אהרון ואל לבוא בכל עת. י' עיתים צריך לשכוח, לסלק אותם החוצה. כי פה אתה נכנס עכשיו לקודש הקודשים. בקודש הקודשים אתה צריך להיזהר, העבודה צריכה להיות בשמחה, עוז וחדווה במקומו. אין אפשרות לעבוד חלילה בעצבות. היה גאון אחד, רבי אפרים זלמן מרגליות. הוא היה עשיר גדול. הוא חיבר ספר, ספר מפורסם, מטה אפרים, על ימים הנוראים, הלכות סוכה. חיבר ספר, מטה אפרים, ותורה וגדולה במקום אחד. פעם אחת נגנב לו, בלבוב, בלמברג הוא היה. פעם אחת נגנב לו איזה כלי יקר מאוד. והרבנית מאוד הצטערה כשנגנב הכלי. עם כל זה שהם עשירים. אבל אף על פי כן, היה כלי יקר וחשוב, מאוד חביב לה. אז היא הצטערה מאוד. והיא, כשהסתכלה על הרב, אז היא רואה שזה לא מזיז לו. הוא פשוט יושב ולומד וכלום, ממש כלום. זה מאוד הציק לה, אז היא שאלה אותו. אפרים, מה קרה לך? מה, אתה לא? מה אתה עשוי מפלסטיק? אתה לא מרגיש מה שהלך לאיבוד? אז הוא אמר לה, עוד שנה אני אסביר לך, תבואי עוד שנה. טוב, היא זכרה, לקחה את התאריך, אחרי שנה באה אליו, אמרה לו, היום יום הזיכרון הראשון, בדיוק לפני שנה, זה נגנב לנו הכלי, עכשיו אני רוצה שתסביר לי איך זה שאתה לא הצטערת. אז הוא אמר לה, תגידי לי, היום את מצטערת על הכלי הזה? אמרת לו, היום כבר פחות, זה כבר לא פחות, לא מרגישה את זה כל כך. אז אמר לה, מה קרה? אז אמר לו, התבגרתי בשנה. אז הוא אמר, הלך לוקח שנה להתבגר, אני לוקח דקה להתבגר מה שאת בשנה להתבגר. עכשיו, אדם לוקח, הוא יודע, טוב, נו, מה, עוד שנה. אני גם אתחן את כל הדברים האלו, את הרגשות האלו של העצב, ותשמע, ועשו לי, וככה וככה. לא, התבגרתי בשנה. אתה היום תחשוב מה יהיה עוד שנה. וככה, ואל יבוא בכל עת. ככה בן אדם יכול להתגבר על כל המצבים שלו. היה סנדלר, אחד מהצדיקים הנסתרים שהיה בדור שלפנינו, בזמן החזון איש, היה סנדלר, רבי יעקב רביקו, ככה קראו לו. יש לו דרך אגב, יש לו ספר, ספר על התורה עם וורטים נפלאים. והחזון איש היה שולח לו אנשים, כשהיו באים להתפלל, אמורים מבקשים ברכה מהחזון איש, החזון איש היה שולח לנו אליו. על כל פנים, הוא פעם אחת היה גר בתל אביב, לפני 50 שנה בערך, ופעם אחת הייתה לו תאונת דרכים, שהוא היה הולך רגל, ורכב פגע בו. טוב, התאשפז, יצא, אחרי זה היה משפט לנהג, אז הוא היה צריך לבוא לבית המשפט להעיד. אז השופט יושב בבית המשפט, והשופט שואל אותו, אתה קוראים לך ככה וככה? כן. גר בתל אביב? כן. הלכת ביום הזה שמה? כן. בשעה הזאת? כן. עונה לו. עברת במעבר חצייה? כן. רכב פגע בך? כן. אתה מכיר את הנהג הזה, אתה מזהה את הנהג הזה שהוא פגע בך? אומר לא. מה לא? זה לא הוא, זה השם. זה לא הוא גרם את התאונה. השופט, ככה בהתחלה התבלבל, דפק על זה היה לבעל השולחן, מקבוד בית המשפט. מה אתה עושה פה בלבלי מוח? עוד פעם, אני מתחיל לשאול, אני רוצה שתענה לי ברצינות. הוא לא אוכל, לא מבין מה הוא אומר לו. אתה התחיל עוד פעם את הסדרה של השאלות. גר בתל אביב, כן. ככה, כן. עוד פעם הגיע. אתה מכיר אותו שהוא עשה לך את התאונה? לא, זה לא הוא, זה השם. עוד פעם. אומר לו, אדוני, תבין שאין הוא, יש הוא, יש אחד. אחד הוא שמו אחד. הוא עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם.
וזה לא קשור אליו, גם אם לא הוא, היה נהג אחר. כי ככה השם קרא, השם קבע, והשם גזר, ומה שהשם עושה, זהו, זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה. אז הוא, ככה האדם יחיה עם האמונה הזאת, או אדם ידע עם ההשגחה הפרטית הזאת, שהקדוש ברוך הוא עשה ועושה ויעשה, ואם אדם חי באמת את זה, אז נכון, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. זה נכון, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח לבן אדם, אז הוא מגלגל חובה על ידי חייב. לא משתלם לאף בן אדם שיהיה חייב, בשביל לעשות את החובות של הקדוש ברוך הוא. אבל לדעת אחרי הכל, שהקדוש ברוך הוא סיבב את כל העניינים, ויש מישהו למעלה שחושב ויודע, יש פירוש נפלא של האבן עזרא, פירוש על האבן עזרא, בסוף הפרשה כתוב, ובכל בהמה לא תיתן שחובתך לתום אבא, ואישה לא תעמוד לפני בהמה לרבעה, תבל הוא. תבל הוא. תבל, בתף, תבל הוא. אז האבן העזרה יש לו, יש פירוש אבי עזר על האבן העזרה. פירוש אבי עזר, והוא אומר, יש עוד מקום שבתנך כתוב תבל, אבל לא תבל מלעיל, תבל, להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבה. ואז הוא מביא משפט פלא. הוא אומר, ורבי אליהו הבחור, אחד המדקדקים, נתן סימן. הביא פסוק במשלה, לא זוכר את הפרק. הביא פסוק, ארבעה הם הסני השם, ארבעה הם הקטני ארץ, ושש הם הסני השם. זהו. סימן לזכור. ארבעה הם הקטני ארץ, ושש הם הסני השם. זה הסימן לזכור. וזה סימן על סימן. מה זה? זה חידה. מה אתה רוצה להגיד בזה? שמעו פשט נפלא. המילה תבל, כאן, היא מנוקדת בשני סגולים. תחת תף סגול, תחת בית סגול. להשם הארץ מלואה תבל ויושביבה, זה בשני צרה. תף צרה, בית צרה. אז הוא רצה לתת סימן, איפה זה תבל מלשון עולם, ואיפה זה תבל, שזה מלשון תומעה, וזה לשון של השם ישמור, הפקרות של זימה. אז הוא הביא ארבעה הם הקטני ארץ. כשיש ארבעה נקודות, ארבעה הם הקטנים, נקודות קטנות, אז זה ארץ. צרה וצרה, צרה זה שתי נקודות. שתי נקודות ושתי נקודות, אז זה תבל. אז ארבעה הם הקטני, ארבעה נקודות קטנות, זה ארץ, זה תבל. להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבה. אבל שש הם, אם זה שש נקודות, סגול וסגול זה שש נקודות, אז זה שני השם, זה תבל הוא, זה מה שהפרשה שלנו אומר. תבל הוא, ככה נפלא. והפרשה השנייה, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו כי קדוש, אני השם אלוהיכם. יש שלושה פסוקים כאן, ששלושת הפסוקים, שלושת הפסוקים מסיימים, אני השם אלוקיכם. דבר אל כל עדת ישראל, קדושים תהיו כי קדוש, אני השם אלוקיכם. איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו, אני השם אלוקיכם. אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם, אני השם אלוקיכם. למה שלושת הפסוקים האלו מסיימים, אני השם אלוקיכם? זהו, אחר כך, זה כבר לא מסיים. יש עוד כמה פסוקים בהמשך הפרשה שהם גם כן מסיימים ב-אני השם אלוקיכם. אבל שלושת הפסוקים הראשונים האלו, אז הם מסיימים, אני השם אלוקיכם. היה אומר אחד מגדולי ליטה כמדומני, שכחתי את שמו. אז הוא אומר, אדם צריך לדעת, המדרש אומר, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו. אומר המדרש, קדושים תהיו יכול כמוני? מה, כמו שאני קדוש, ככה גם אתם תהיו קדושים? תלמוד לומר, כי קדוש אני השם אלוקיכם. קדושתי למעלה מקדושתכם. אבל בהתחלה, היה עוד הבנה לומר, היה מקום לומר, כביכול, קדושים תהיו כמוני. כמו שהשם קדוש, כך גם אתם תתרוממו גבוה. אז הוא אומר, איך אפשר בכלל להבין, להשוות את הקדושה שלנו, כמה שאנחנו נהיה קדושים? אבל זה קדושה בכלל בלי... בלי דמיון בכלל, בלי הערך, בלי דמיון. אז הוא אומר, אדם צריך לדעת, הנשמה שלנו חוצבה מתחת כיסא הכבוד. אם הנשמה חוצבה מתחת כיסא הכבוד, אז בן אדם גם כן יכול להתרומם. בן אדם יכול גם כן לגבוה למעלה. אז הוא אומר, עכשיו תשימו לב, אדם, התורה באה להגיד כאן את סוגי הקדושות שאדם ידע, שגם אם האדם הוא הכי פחות שבפחותים, וגם אם נראה לנו שהבן אדם הזה הוא לא שייך מה לו ולקדושה, גם אותו התורה מצווה, תדע לך, גם אתה עדיין שייך במדרגה הזאת של קדושים תהיו. אז הוא אמר ככה, יש אנשים
שהם בשורה הראשונה, אתה שם אותם גדולי הדור. יש אנשים שהם לא גדולי הדור, אבל הם שומרי תורה ומצוות. ויש אנשים שגם לא שומרי תורה ומצוות, אבל לפחות הם לא עובדה עבודה זרה. על שלושת אלה, הקדוש ברוך הוא אומר, תדע לך, גם עליך אני מדבר, כי קדוש אני השם אלוקיכם. הקבוצה הראשונה זה דבר על כל העדת בני ישראל, קדושים תהיו. אלה הדרגה הראשונה. כי קדוש אני השם אלוקיכם. אני השם שלכם. אתם איתי, אתם בקואליציה שלי. המפלגה, הקבוצה השנייה, זה איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו. אלה אנשים שהם פשוטי העם, אבל מקיימים תורה ומצוות. עדיין, אני השם אלוקיכם, אני גם כן השם אלוקיכם. יש את הקבוצה השלישית, שהם גם זה לא, אבל לפחות אל תפנו אל האלילים, ולא הם מסכה לא תעשו לכם. אם אתה לא עובד עבודה זרה, תדע לך, אני גם כן אני השם אלוקיכם, אתה גם כן עדיין שייך משלי. אבל אדם צריך לדעת, כל יהודי ויהודי באשר הוא, כל אחד איפה שהוא, במדרגה שלו, בקומה שלו, תשאף לקומה שמעליך. מי שבקומה 10, ישאף לקומה 11. מי שבקומה ראשונה, ישאף לקומה שנייה. מי שבקומת קרקע, ישאף. וכל אחד ישאף, כי היהודי מצד עצמו, אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. היהודי מצד עצמו, החומר גלם שלו הוא חומר טוב. רק שצרה מסבן אותו, משגע אותו פה ושם, אבל זה המלחמה שלנו, אדם צריך להילחם, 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 ולדעת שאם הוא רוצה, הוא יכול להגביע למעלה גבוה. אומרים שהיה פעם איזה כפרי אחד, שהגיע אליו לביקור, איזה בן אדם שעובר ממקום למקום, אדם משכיל, מלומד, אז הכפרי לקח אותו לסיור בשבילים, שבילי הכפר, לקח אותו אחר כך, אמר לו, שמה, יש לי פה לול תרנגולים ענק, כל סוגי התרנגולים, התרנגולים האדומים שלמדנו, כל מיני תרנגולים, לבנים, הודו, בוא תראה. אתה לקח אותו, הכניס אותו, אל תיבהל מהקרקורים, והוא נכנס לשם, רואה, בלול התרנגולים רואה נשר גדול. מה לנשר וללול תרנגולים? מלך העופות. אומר לו, תגיד לי, מה הנשר הזה עושה פה? אומר לו, לא יודע, אני פעם אחת עברתי, ראיתי איזה גוזל כזה קטן, לקח, איפה אני אשים אותו? לקחתי אותו פה, הוא גדל, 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 אבל איפה, לא יכול לשים אותו בשובח, אין מקום. בלול של התרנגולים זה המקום הכי טוב. אז אמר לו, תגיד לי, אתה מוכן למכור לי אותו? אמר לו, בבקשה, תיקח, תמכור אותו, הוא לא עושה פה כלום. יש סתם רק עושה ואוכל, הוא לא עושה שום דבר. אמר לו, טוב, לקח אותו, ואז לקח את ה... זה כבר היה נשר גדול. אומר, אבל הנשר לא יודע לעוף, כי הוא כל הזמן גדל בין תרנגולים, בין ברווזים, הוא לא יודע להתרומם. אומר, הוא לקח אותו, נתן לו לאכול לשתות, העמיד אותו פעם על איזה ככה מקום גבוה, 1.5 מטר, 2 מטר, ודחף אותו. בשנייה הראשונה הוא לא יודע מה לעשות, אבל אחר כך, במקום שהוא ייפול ויתרסק, אז הוא נזכר לפתוח את הכנפיים שלו. ולאט לאט הוא אומר, הגביע אותו עד שעלה איתו לגובה 4 קומות, ודחף אותו משם. נו, תלמד כבר, יש לך כנפיים, מה אתה חושב שהכנפיים שלך ליופי? אתה יודע לעוף. אומר ככה, אדם צריך לדעת, כל יהודי יש לו כנפיים. רק הוא גדל בין תרנגולים, אז הוא חושב, אני לא יודע לעוף, אני כזה קטנצ'יק, אני כזה גמד. אתה לא גמד ולא כלום. אתה יודע להתרומם. תנסה, תראה שאתה יכול להתרומם. הרב גרוסמן סיפר שפעם אחת, האדמור מיללו הקודם, הסבא של האדמור הנוכחי, היה איש אלוקים קדוש. הוא נפטר כשהייתי בגיל 7. אז הוא שלח אותו לאיזה שליחות בתל אביב. דרך אגב, הרב גרוסמן נמצא במגדל העמק בשליחות שלו, של האדמור מיללו. האדמור אמר לו, תיסע ותקים שם את המוסדות ותדאג לאנשים. והוא הקים שם אימפריה, ואלפים ורבבות חייבים לו את החיים של תורה בזכותו. זה בזכות היהודי הצדיק הזה, שהקדוש ברוך הוא התמיד את הבריאות שלו. זה זכויות גדולות. הרב גרוסמן במגדל העמק. אז הוא סיפר, האדמור מיללו שלח אותו, אמר לו, זו שליחות מסוימת, לך לתל אביב. אז הוא אמר לו, הרבה, מה זה ללכת לתל אביב, הרי זה להיכנס לגובה העריות. מה הרבה נותן לי להיכנס לשם עכשיו? לא, זו שליחות חשובה מאוד, אני צריך שאתה תלך לשם. אז הוא אמר לו, הרב, אבל אז אולי אם כבר הרב אומר ללכת לשם, אז הרבה יתפלל שהקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן הרתיקה, שמחר לא יהיה אנשים ברחובות, ככה שאני לא אקשל בראיות אסורות. אז הוא אמר לו, דוד המלך אומר, העבר עיניי מראות שווא, בדרכיך חייני. דוד המלך אמר, העבר עיניי מראות שווא. הוא לא אמר העבר שווא מעיניי. העבר עיניי מראות שווא. השווא יהיה, הקשקושים האלה יהיו,
אז אתה צריך להתפלל שאתה תעביר את העיניים שלך מהריאות שב. לא תעביר את השב. זה אין מה לעשות, עולם כמנהגו נוהג. נכון? השם יחזיר את כולם בתשובה. אבל אדם צריך לעורר את עצמו שהוא, כן, לא להגיד. הבן אדם היום אומר אונס, אנוס, אונס, אונוס. יש אונס, יש אונס ויש אונס. אבל לא לשלוף את זה כל כך מהר. אומרים שפעם חכם בן ציון, זכר צדיק לברכה, חכם בן ציון אבא שאול, היה לו איזה תלמיד אחד שכל הזמן היה מגיע מאוחר. כל הזמן, כל בוקר שואל אותו, נו, מה קרה? אומר לו, מה אני אעשה? הייתי אנוס, היצר של השינה הפיל אותי, לא יכול לקשה לי לקום. כל יום קשקש לו הרב אונס, נו, אנחנו כל הזמן לומדים בגמרא, אונס רחמנא פטריה, התורה פותרת אונס, גם אני אנוס. טוב, הוא שמר את זה. לימים, אז הם יצאו לאיזה טיול, והבחורים רצו לשחק כדורגל. אז הם אומרים לרב, הרב יהיה שופט שלנו. הרב מסכים? אמר להם, כן, בבקשה. אז הרב שופט, יושב ומסתכל עליהם, איך הם שחקים כדורגל. והוא, הבחור הזה, היה לו הרבה מרץ, והצליח, בקע את השער, הכניס גול, גול, צועק גול. אז הוא בא לרב, הרב, מה הרב אומר? אומר, לא, זה לא גול. אומר, למה? אומר, מה, אני ראיתי אותו, איך הוא עומד עם השער, מנסה, מנסה, מנסה. אתה הצלחת? זה אונס, אונס, רחמנא פטריה, מה אתה רוצה? הוא אומר, מה הרב, זה לא פייר. הוא לא ישמור אוזניך מה שפיך מדבר. יצר רע מכניס לך גולים. ואתה כל הזמן אומר לי, אונס, אונס. אתה צריך לעמוד כמו שוער ולדעת לשמור על עצמך. מה אתה אומר לי, אונס? ככה האדם צריך לדעת. יש לנו ציווי, קדשים תהיו. אל תחשוב שאתה כזה קטנצ'יק. כל אחד יש לו כנפיים, כל אחד יכול להגביע ולהתרומם. הקדוש ברוך הוא יעזור ויערה רוח של קדושה וטהרה ממרום. נזכה בעזרת השם לביאת גואל צדק וברכה בימינו.